שלום חברים וחברות וברוכים הבאים לפלטפורמה החדשה Makes, הפלטפורמה שתעזור לכם ותקדם אתכם ללמוד דברים חדשים ומעניינים. אז למה אתם מחכים? זאת שאלת המיליון דולר. רוצים ללמוד בכיף? הכל מאוד מאוד פשוט. אתם פשוט מתחברים דרך דיסקורד ובום, אתם בפנים. אבל רגע, מה עושים עכשיו? אתם בטח שואלים. הנה המדריך הקצר לשימוש בפלטפורמה Makes, כל מה שאתם צריכים לדעת עכשיו פה. בואו נתחיל. יש פה מספר מסלולי לימוד שאתם יכולים לבחור מהם, והבחירה היא לגמרי שלכם. אתם יכולים לבחור מה הכי מעניין אתכם ללמוד. ואם אתם ממש רוצים, אתם יכולים לבחור גם בכמה מסלולים וללמוד אותם במקביל. ממש אנשי אשכולות. בכל מקרה, כשאתם לוחסים על מסלול, מופיע לכם הסבר קצר. אם אתם קוראים אותו ואתם בעניין, אתם פשוט יכולים להיכנס פנימה, וככה אתם מגיעים למסלול. במסלול יש עיגולים רבים, ואל תתנו לזה לבלבל אתכם, זה הכי פשוט בעולם. כל עיגול מייצג נושא. ובתוך כל נושא, בתוך כל עיגול, יש לכם קטעי תוכן קצרים לצפייה או קריאה בהם אתם יכולים להשתמש כדי ללמוד דברים חדשים. לאחר שהשקעתם, למדתם וקלטתם את החומר, אתם יכולים פשוט לסגור ולהמשיך לנושא הבא, לעיגול הבא. יש לכם כמובן המלצה לאיזה כיוונים להתקדם לפי הסדר, אבל אתם לגמרי חופשיים וזה כל הכיף. אתם יכולים להתקדם בחומר לפי רמת הידע שלכם, לבחור איזה נושא בא לכם ללמוד עכשיו. המטרה הגדולה פה היא חופש בלמידה, וזה כבר משחרר. במקום לבוא ולהגיד לכם אתם חייבים ללמוד ככה וככה וככה, פה אתם יכולים פשוט ללמוד איך שבא לכם. כי כל אחד הוא בן אדם שונה. בתוך המסלולים יש לכם גם אתגרים והתנסויות שיעזרו לכם לקחת את מה שלמדתם וליישם את זה בחיים האמיתיים. זה דבר חשוב, חברים, ללמוד זה דבר אחד, וזה די טוב. להשתמש בידע שצברתם מהלמידה בשביל לעשות פעולות בחיים האמיתיים, זאת כבר רמה אחרת, וזאת המטרה בסופו של דבר. הרי בשביל מה אנחנו לומדים? בשביל להשתמש בידע לדברים בחיים. והדובדבן שבקצפת כמובן, למקס יש שרת דיסקורד מטורף, בו אתם יכולים לפגוש את קהילת הלומדים. אתם יכולים להעלות ולראות גם תכנים שאחרים אלו על הנושאים שאתם לומדים, להתייעץ, לשאול שאלות, ללמוד בצורה מעניינת וחווייתית עם אנשים אחרים. יש לכם הכל מהכל בשרת הדיסקורד. מדובר בקהילה מדהימה ובשרת מדהים שמכניס אופי חברתי לכל הקטע של הלמידה. תחשבו על זה, מאז ומתמיד בני האדם הם יצורים חברתיים, תמיד היינו. אז שרת דיסקורד מתאים בול הרעיון. בשרת יש גם שעות של מפגשים עם מומחים מתחומים רבים, ועוד מיליון ואחת הפתעות שמחכות לכם. אז השאלה הגדולה היא עוד פעם, למה אתם מחכים? מוזמנים להיכנס ברגע זה לפלטפורמה, להתחיל ללמוד ולהיות בין הראשונים שחווים את הפלטפורמה החדשה הזאת שבאה לשנות את חוקי המשחק. בהצלחה!